ברוכות הבאות לגפת בדף היומי, שיתוף פעולה בין דרישה, הישיבה בראש צורים, לבין הדרן בדף היומי. אנחנו בתוך מסכת עירובין, ובגפת השני שלנו במסכת עירובין, ולמרות כל מה שדיברו על המסכת שנורא הפחידו לגביה, חשוב לדעת שבעירובין יש כמה וכמה סוגיות מאוד מאוד מפורסמות ומוכרות, שטוב לראות אותם בתוך ההקשר שלהם. והיום אנחנו נלמד את דף י' ג'. דף י' ג' נופל בשבת, ובעצם הדף הזה הוא מאוד מאוד יסודי, והוא מוכר לפחות בחלקים ממנו, לרבות מכן. וחשבתי שלמה לפספס אותו, אפילו שנופל בשבת קודש, בואו נלמד אותו. תוכלו לצפות בגפת או ביום חמישי או ביום שישי או במוצאי שבת, וליהנות מכמה נקודות מאוד מאוד משמעותיות שיש כאן בתוך הדף הזה. אז בואו נתחיל. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. זו המימרה שנמצאת כאן במסכת עירובין דף י' ג' עמוד ב', ואנחנו נעסוק בהקשר של הדף ובהקשר של הסוגיה הזאת בעירובין, שבעצם עוסקת בשאלה מה היחס בין חריפות לבין אמת. אז בואו נתקדם. במסכת עירובין, אנחנו עוסקים כל הזמן בדיני מבוי, אבל בעצם יש עוד נושא גדול מאחורה, שזה הסמכות של חכמי התורה שבעל פה, כי אנחנו יודעים שכל התקנות של עירובין הן תקנות בעל פה, ולכן הגיוני שהדיון על דרך הפסיקה יעלה כאן בתוך המסכת. הדף, כפי שאמרתי, הוא מפורסם, יש בו כמה וכמה סוגיות מוכרות. לפני שניכנס פנימה לנושא שלנו בגפת, בואו נסתכל רק על העושר שיש כאן. אז הסוגיה הראשונה היא סוגיה שדנה ברבי מאיר ובחריפות הגדולה שלו, שאותה אנחנו נלמד יחד עם רש"י ותוספות. אמר רבי יחיא בר חנינא, גלו וידוע לפני מי שהיה ואמר עולם, שאין בדורו של רבי מאיר כמותו, ומפני מה לא קבוע לאחר כמותו, שלא יכלו חבריו לעמוד על סוף דעתו. אז זו סוגיה שעוסקת בשאלה של היחס בין חריפות וגדולה לבין היכולת לפסוק הלכה, וכאמור אנחנו נעיין בה בהמשך. הסוגיה הבאה, שהיא מאוד מוכרת, אמר רבי אבא אמר שמואל, שלוש שנים נחלקו בית שמאי ובית הלל, הללו אומרים הלכה כמותנו, הללו אומרים הלכה כמותנו, יצאה בת קול ואמרה אלו ואלו דברי אלוקים חיים מהם, והלכה כבית הלל. זה... הלחם והמים של כולנו מגיל מאוד צעיר, כן, המחלוקת בין בית הלל לבין בית שמאי, והקביעה של ההלכה כבית הלל על פי בת קול. וגם בסוגיה הזו נדון עם רש"י ותוספות. והסוגיה השלישית שמאוד קשורה לאלול, אנחנו לא נפתח אותה כאן, מי שרוצה לקרוא גם את הטקסט הנלווה לגפת, שם נתתי כמה וכמה נקודות מאוד מעניינות במסכת הזאת, מחלוקת מופלאה בין בית הלל לבין בית שמאי, תנו רבנן, שתי שנים ומחצה נחלקו בית שמאי ובית הלל, הללו אומרים, נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא, והללו אומרים, נוח לו לאדם שנברא יותר משלא נברא. כן, מה עדיף לו לאדם, מה יותר נוח לאדם, להיברא או לא להיברא. נמנו וגמרו, נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא. עכשיו משנברא יפשפש במעשיו, ואמרי לה ימשמש במעשיו. מחלוקת נפלאה, שהרבה פעמים יוצא לי לצטט אותה, מחלוקת בבית הלל ובבית שמאי, מה יותר נוח לנו, להיברא או לא להיברא, והלכה נפסקה. לא נוח, לא נוח לחיות בעולם, אבל אפילו שלא נוח, יש לנו משימה וצריך למשמש במעשה ולפשפש במעשה. כאמור, מי שרוצה לעיין יותר בסוגיה הזאת, שתסתכל בכתובים הנלווים לגפת. אז אחרי שטעמנו קצת מהאושר שיש כאן בדף, בואו נראה איך רש"י ותוספות פותחים לנו דלתות לתוך העיון, שזו המטרה שלנו בגפת, לתת עוד איזשהו נטבח, לפשט שאתם לומדות כל יום בהתמדה ובמסירות. אז נתחיל בסוגיה הראשונה, בעצם אנחנו נעסוק בשתי הסוגיות הראשונות בדף, לא בשלישית. הסוגיה הראשונה, כאמור, עוסקת בחריפותו של רבי מאיר. נכון? אז בעצם קראנו כבר ונקרא שוב. רבי מאיר, הוא הופיע בדפים הקודמים, גם בענייני מבוי וגם בענייני כתיבת ספר תורה וגיטין. ואחרי שדנו בשיטתו, אז רבי יחיא בר חנינא אומר עליו משהו מפתיע, שמלמד אותנו עיקרון באיך פוסקים הלכה. אומר רבי יחיא כך, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שאין בדורו של רבי מאיר כמותו, מפני מה לא קבוע הלכה כמותו, שלא יכלו חבריו לעמוד על סוף דעתו. שהוא אומר על תמי טהור, הוא מראה לו פנים. על טהור תמי, הוא מראה לו פנים. רבי יחיא אומר כאן, שלרבי מאיר, הייתה גדולה מיוחדת, אבל הגדולה המיוחדת הזאת שלו מנעה דווקא
את היכולת לפסוק הלכה כמותו. מהי הגדולה המיוחדת הזאת? שהוא אומר על תמי טהור הוא מראה לו פנים, ועל טהור תמי הוא מראה לו פנים. זאת אומרת, לרבי מאיר הייתה יכולת להסתכל על כל דבר ולהראות את הצד השני שלו, בצורה משכנעת. ממשיכה הגמרא ואומרת, תנא, לא רבי מאיר שמו, אלא רבי נהוראי שמו. ולמה נקרא שמו רבי מאיר? שהוא מאיר עיני חכמים בהלכה. ולא נהוראי שמו, אלא רבי נחמיה שמו. ואמרי לה רבי אליעזר בן ערך שמו, ולמה נקרא שמו נהוראי, שמאיר עיני חכמים בהלכה. אז כאן יש דיון על מה בעצם השם האמיתי של רבי מאיר, שבעצם אנחנו מגלים שהשם של רבי מאיר הוא שייתה לו את היכולת הזאת להאיר לחכמים את הצדדים השונים שיש בכל דבר, שגם בתוך הטהור יש צד של טמא, וגם בתוך הטמא יש צד של טהור. ממשיכה הגמרא ואומרת, החריפות הזאת היא מסת נפש, היא משהו שיש פה כמה וכמה תנאים והמוראים גדולים, שאומרים שהם היו רוצים את הכושר הזה שיש לרבי מאיר. אמר רבי, היידה מחדדדנה מחבריי, דחסיתי לרבי מאיר מאחורי, ואילו חסיתי מקמי, אבא מחדדדנה תפי, לכתיב, היו עיניך רואות את מוריך. רבי אומר, אני ישבתי מאחורי רבי מאיר, ובגלל זה אני כל כך חד. אם הייתי יושב מלפניו, הייתי עוד יותר חד. כן, החריפות הזאת היא מסת נפש של רבי. אמר רבי אבאו, אמר רבי יוחנן, תלמיד היה לו לרבי מאיר בסומכוס שמו. שהוא אומר, על כל דבר ודבר של טומאה 48 טעמי טומאה, ועל כל דבר ודבר של טהרה 48 טעמי טהרה. בתוך המריהת המהלך של הסוגיה, כן, הזרימה של הפשט, אנחנו רואים שהחריפות הזאת של רבי מאיר, שאפילו שהייתה בבעיה, שלא יכולה לאפשר לפסוק הלכה כמותו, היא משהו רצוי, כן, רבי מעוניין בה, ואומר, אילו הייתי יושב מלפניו, הייתי מגיע לרמה מאוד גבוהה, ומהי הרמה הגבוהה של החדות? זה התיאור כאן של סומכוס, שסומכוס יכל לא רק להראות על דבר טהור פנים של טומאה, ודבר טמא פנים של טהרה, אלא 48 צדדים לכל צד. זו החריפות של רבי מאיר שיש לו אותה, והוא גם מסוגל ללמד אחרים את הסוד של איך להיות חריף ברמה הזאת. עכשיו, כמו שראינו, הגמרא אמרה שלמרות החריפות הזאת, אי אפשר היה לפסוק הלכה כמו רבי מאיר. למה? כי לא יכלו חבריו לעמוד על סוף דעתו. אז כאן נסתכל ברש"י ונדייק בו, כדי לנסות להבין מה הבעיה בחריפות הזאת. זאת אומרת, מה זאת אומרת לא יכלו לעמוד חכמים על סוף דעתו, לא יכלו חבריו לעמוד על סוף דעתו. ונשים לב בתוך רש"י שיש כאן דיוק, ואחר כך אנחנו גם נראה שתוספות יחלוק על הנקודה שעולה כאן ברש"י. אז תקראו איתי בזהירות, אומר רש"י כך. דיבור המתחיל על סוף דעתו, כן, לא יכלו חבריו לעמוד על סוף דעתו, לא יכלו להבין באיזה דבריו נכונים, באיזה דבריו אין נכונים. שהיה נותן דעת מיושב והגון על כל הלכה והלכה. רש"י בעצם אומר, הבעיה עם רבי מאיר, הייתה שהם לא ידעו מה נכון. נכון? שימו לב, יש פה הנחה בתוך רש"י. יש משהו נכון. כשרבי מאיר עושה את הטריק הזה, כן, שאומר לי על טהור טמא ועל טמא טהור, הוא לא באמת חושב שהאמת היא שהטהור טמא והטמא טהור. אלא באמת רבי מאיר יודע שיש אמת אחת, ויש פה מישהו טהור ומישהו טמא. אבל הכוח שלו זה לבלבל אותי, זאת אומרת, בגלל שהוא רואה את כל המורכבות, כן, והוא אומר, וואו, יש בזה צד כזה, יש בזה צד כזה, כן, כל מיני צדדים, אני יוצאת מבולבלת, כן, כתלמידה של רבי מאיר, אני יוצאת מבולבלת, ואני לא יודעת מה בעצם רבי מאיר חשב, מה הוא חשב שנכון לפסוק, ובמצב כזה, אפילו שהאדם הוא מאוד מאוד גדול, אי אפשר לפסוק כשיטתו, כי הוא בעצם לא מגלה לנו מה שיטתו, ולא אומר לנו מה נכון. הוא משאיר את כל העבודה לנו, פותח בפנינו את כל האפשרויות, אבל אנחנו לא יכולים לפסוק הלכה כמו רבי מאיר. אז קודם כל חשוב מאוד לשים לב שבתוך הרש"י הזה מובלעת הנחה חשובה, יש אמת אחת. זאת אומרת, לרבי מאיר הייתה דעה, והייתה לו תפיסה, והוא חשב שמשהו נכון, והוא גם ידע את זה, אבל כשהוא בא והסביר את זה לתלמידים, הוא לא עשה את זה באופן שהם ידעו מה הוא חושב, אלא הוא פרס בפניהם את כל האפשרויות בצורה הכי רחבה שיש, והשאיר אותם למעשה מבולבלים. כאן אולי אני אגיד שהרב שלי, הרב אהרון ליכטנשטיין, זכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה, נראה לי שהיה בו משהו מהסגנון הזה של רבי מאיר, כפי שרש"י מתאר אותו. זאת אומרת, כשהוא פורס סוגיה, גם כשבאים בהתלבטות הלכתית, היה נותן את הצדדים השונים, ונותן למי שבא לשאול, גם לחשוב לבד, וקשה לומר,
הרב ליכטנשטיין פסק כך, הרב ליכטנשטיין פסק כך, בוודאי שהוא לימד. הוא היה פורס את כל האפשרויות ומראה צדדים לכאן ומראה צדדים לכאן, והרבה פעמים גם זה גורם לזה שתלמידים יוצאים מבולבלים, אבל גם יוצאים הרבה יותר מחודדים וחריפים, ועדיין יש אמת אחת. תוספות עוד מתח הוא נראה יחלוק על הרש"י, תוספות מאוד מאוד מעניין, אבל כדי להבין את דבריו אנחנו צריכים להקדים ולהיכנס גם לסוגיה הבאה ברצף. נכון, אחרי שבעצם הגמרא העריכה ולתאר את חריפותו של רבי מאיר ואת היכולת שלו ללמד תלמידים חריפות כל כך גדולה, 48 פנים טמא, 48 פנים טהור, ממשיכה הגמרא ומתארת את מחלוקת בית הלל ובית שמאי ואת הפסיקה של הבת קול. אז בואו ניכנס לכאן. אמר רבי יהודה, אמר רבי אבא, אמר שמואל, שלוש שנים נחלקו בית הלל ובית שמאי, היה לא אומרים הלכה כמותנו, אבל היה לא אומרים הלכה כמותנו, הן מחלוקת בין בית הלל ובין בית שמאי כמו מי לפסוק, מחלוקת מאוד מעניינת. יצאה בת קול ואמרה, אלו ואלו דברי אלוהים חיים הן, והלכה כבית הלל. וכי מאחר שאלו ואלו דברי אלוהים חיים הם, מפני מה זכו בית הלל לקבוע הלכה כמותן? אומרת הגמרא, מפני שנוחים ועלובים היו בשונים דבריהם ודברי בית שמאי, ולא עוד אלא שמקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. דברים רבים נאמרו על הגמרא הזאת, אבל אני רוצה שאנחנו נראה מה תוספות עושה עם הגמרא הזאת, ביחס לדברים שרש"י אמר לנו על חריפותו של רבי מאיר. במקרה הזה הבאתי לכם את התוספות לא על הדף, אלא דרך הרתבה. הרתבה מביא לנו שיטת תוספות, שאחר כך מצאו אותה בכתב יד של תוספות רבנו פרץ. זו שיטת תוספות מאוד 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 מפורסמת ומאוד מפתיעה, ויש בה נקודה שנראית כחולקת לכאורה על רש"י. אומר הרתבה כאן במסכת עירובין, דיבור מתחיל אלו ואלו דברי אלוהים חיים. שאלו רבני צרפת, ז"ל, כן, אלה בעלי התוספות, כפי שאמרתי, זה תוספות רבנו פרץ בכתב יד. האח אפשר שיהיו שניהם דברי אלוהים חיים? וזה אוסר, וזה מתיר, ותרצו. כי כשעלה משה למרום לקבל תורה, הראה לו הקדוש ברוך הוא, על כל דבר ודבר, ממתת פנים לאיסור וממתת פנים לאתר. ושאל הקדוש ברוך הוא על זה, ואמר שיהיה זה מסור לחכמי ישראל שבכל דור ודור ויהיה הכרעה כמותם. ונכון הוא לפי הדרש, בדרך האמת יש טעם וסוד בדבר. אז הרתבה כאן אומר לנו ששיטת חכמי צרפת הייתה שהחריפות הזאת, כן, שתוארה אצל סומכוס, התלמיד של רבי מאיר, היא לא המצאה של רבי מאיר וסומכוס. זה ככה נראה את התורה כשהיא ניתנה מסיני, כשמשה עלה למרון לקבל תורה, והקדוש ברוך הוא לימד אותו, ככה הוא לימד אותו. הוא הראה לו שבכל דבר באמת יש ממתת פנים לאיסור, ממתת פנים ליתר. זו האמת, ככה היא נראית. אז אומר משה, איך אני אמור להכריע? הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, יש לי דרך הכרעה. כן, יש כלי הכרעה. זה מסור לחכמי ישראל שבכל דור ודור יהיה הכרעה כמותם. כאילו, בכל דור ודור חכמי ישראל הם יקבעו. זאת אומרת, אנחנו גם נראה מה המנגנון הקביעה. והרתבה כאן מסיים ואומר, זה נכון לפי הדרש, אבל בדרך האמת יש טעם וסוד בדבר. זאת אומרת, הרתבה כאן בא ואומר, שימו לב שבמה שחכמי הצרפתים אומרים, יש סוד. מה זאת אומרת יש סוד? האמירה הזאת היא אמירה מאוד מאוד לא פשוטה ולא טריוויאלית. בניגוד למה שהיה לנו מרש"י, שיש אמת אחת, ורבי מאיר רק עשה איזשהו חידוד, כן, כדי שתלמידים יפתחו את ההבנה שלהם, אבל בעצם כן הייתה לו תפיסה אחת. כאן חכמי הצרפתים אומרים, באמת, האמת עצמה היא רב פנית. האמת היא לא נראית כמשהו שהוא אחיד, היא נראית כמשהו מרובה. זה נשמע כמו תיאור מאוד מאוד פוסט-מודרני של האמת. והרתבה כאן מסתייג בסוף ואומר, תדעו לכם שקשה להבין את הדבר הזה, ויש פה בעצם משהו שהוא קשור לעולם של הסוד, בתוך התפיסה הזאת שהאמת היא מרובת פנים. אז בניגוד למה שעלה מתוך רש"י כאן, אין אמת אחת, אלא אלו ואלו דברי אלוקים חיים, ומהי החריפות הזאת של רבי מאיר, ושל סומכוס? היא היכולת להתבונן על הרב גוניות הזאת. וזו החריפות. עכשיו, ממילא אפשר להבין גם למה לא פוסקים הלכה כמותם, כי זה השלב הקודם לפסיקת הלכה, אבל זה השלב שמתאר את האמת. ולפי זה יוצא שפסיקת הלכה היא לא נוגעת לאמת במובן של לתת לנו את התמונה המלאה של האמת. האמת היא משהו שלא ניתן להיפסק להלכה, כי האמת היא הרבה יותר רחבה מהמציאות. אבל בין האמת לבין המציאות צריך לעבור איזשהו תהליך שיכריע מה מתוך כל האמת הזאת אנחנו מביאים לידי ביטוי
כפסיקת הלכה. עכשיו, עד כאן ראינו את רש"י ואת תוספות, ואני חוזרת ומדגישה שלרש"י יצא שיש אמת אחת, ובתוספות עלה שהאמת זה משהו מאוד אחר, ופסיקת הלכה זה משהו מאוד אחר. וזה היה תוספות רבנו פרץ שהובא בריטב"א, שהוא ריטב"א מאוד מאוד מפורסם, ותזכרו אותו, זה ממש, אי אפשר ללמוד את הדף הזה בלי לעצור רגע ליד הריטב"א הזה. עכשיו אני רוצה שאנחנו נראה כן תוספות על הדף, אבל הוא לא נמצא אצלנו בדף י' ג', הוא נמצא בדף ו', וגם הוא עוסק במחלוקת בית הלל ובית שמאי ולגבי הבת קול, וגם הוא נותן איזשהו צליל אחר למאי החריפות של רבי מאיר. כאן, עוד פעם אני אומרת, יצא לנו בדף היומי משהו שאולי באמת מיוחד, שגם דף ו', שבעצם עסק במחלוקת הזאת של הבת קול, וגם דף י' ג' שניהם יצאו בשבת, דף ו' היה בשבת שעברה, ודף י' ג' הוא בשבת הקרובה, ובעצם בשתי השבתות האלו יש את העיסוק הזה על האמת והחריפות, שכאמור אני לא רוצה להפסיד אותו, אז תזכרו שהתוספות שאנחנו לומדות על הדף, התוספות של דף ו', אבל שמפרש בעצם דף י' ג'. אז בואו נזכר מה קרה בדף ו', שכאמור למדתם את זה בשבת שעברה. בדף ו' היה דיון על זה שהיה מבוא יקום ששמו עליו שתי חומרות, והגמרא אומרת איך יכול להיות שאפשר לשים שתי חומרות, הרי אנחנו יודעים שלא מתנהגים ככה, הוא מביאה את הברייתא הבאה. לעולם הלכה כבית הלל, והרוצה לעשות כדברי בית שמאי עושה, כדברי בית הלל עושה, מקולה בית שמאי ומקולה בית הלל רשע, מחומרי בית שמאי ומחומרי בית הלל, עליו הכתוב אומר, רק סיב החושך הולך. אלא היא כבית שמאי ככולהון וכחומרהון, והיא כבית הלל ככולהון וכחומרהון. שם בגמרא, הברייתא הזאת היא הובהה כדי להקשות על מי ששם שתי חומרות על אותו מבוי עקום. עכשיו, אנחנו לא מעוניינים בהקשר ההוא, אלא אנחנו נכנסים פה לתוך מחלוקת בית הלל ובית שמאי, כי הגמרא מיד באה ושואלת, הברייתא הזאת היא הגוף הקשיא. אמרת לעולם הלכה כבית הלל, והאדם אמרת, רוצה לעשות כדברי בית שמאי עושה. הגמרא אומרת, רגע, קראנו, הסבירו לנו שאי אפשר לקחת את הקולות של שניהם, אי אפשר לקחת את החומות של שניהם. אם רוצים, הולכים כבית שמאי עד הסוף, אם רוצים, הולכים כבית הלל עד הסוף. אבל בתחילת הברייתא אמרו לעולם הלכה כבית הלל, אז איך בסוף הברייתא פתאום אומרים לנו לעולם הלכה כבית הלל, אבל אם אתה רוצה תלך כמו בית שמאי, רק תלך עד הסוף. אומרת הגמרא, לא קשיא. כאן קודם בת קול, כאן לאחר בת קול. כלומר, הברייתא המקורית נכתבה לפני בת קול, והיא הברייתא שאומרת, אתה רוצה לעשות כדברי בית שמאי, מקולי בית שמאי, מקולי בית הלל רשע, מחומרי בית שמאי, מחומרי בית הלל, עליו הכתוב אומר, הכסיל בחושך הולך. ואחר כך, הגיעה בת הקול, ומה היא אותה בת הקול? דף י' ג' שלנו. אחרי שבת קול ירדה ואמרה, הלכה כבית הלל, פוסקים הלכה כבית הלל. בסדר, אז זה התשובה הראשונה של הגמרא על הסתירה הזאת. באמת, לפני בת הקול היית יכול לבחור, אבל כשבחרת היית צריך ללכת עד הסוף, עם כל אחת מהדעות, עם החומות ועם הקולות. אחרי בת קול שתתואר לנו בדף י' ג', אז רק בית הלל. תשובה ראשונה של הגמרא. תשובה שנייה של הגמרא, והיא בית אימא, הווהה לאחר בת קול ורבי יהושע היא. זה לא משגח בבת קול. מה זה התשובה השנייה של הגמרא? הגמרא אומרת שיש טענה שקוראים לו רבי יהושע, שלא יש שיטה מיוחדת, הוא לא משגיח בבת קול. ולכן רבי יהושע, אפילו אחרי בת קול, יכל לבחור בין בית שמאי לבין בית הלל. כאן חשוב לשים לב שרבי יהושע הזה שלא משגיח בבת קול, זה לא סתם איזשהו סיפור קטן, איזושהי מימרה, זמיחה שרבי יהושע לא משגיח בבת קול. זה רמז לסיפור מאוד ידוע ומפורסם, תנורו של אחנאי. הסיפור תנורו של אחנאי, כאן תוספות מיד אומר לנו, לכו ותסתכלו בדף נ"ט עמוד ב' בבבא מציעא, בפרק הזהב. שם יש את הסיפור על מחלוקת גדולה שהייתה בין רבי אליעזר לבין חכמים. רבי אליעזר היה מבית שמאי שמותי, וחכמים נחלקו עליו לגבי תנור ספציפי, תנורו של אחנאי, אם הוא היה תמה או טהור, ורבי אליעזר טיהר, וחכמים טימאו, ורבי אליעזר הביא המון המון ראיות, שלוש ראיות מאוד מאוד משונות שם, ניסיות, שהאחרונה שבהם הייתה בת קול, בת קול ירדה מן השמיים ואמרה, הלכה כרבי אליעזר. ובכל זאת קם רבי יהושע רגליו ואומר, אין משגיחים בבת קול. אז התפיסה הזאת של אין משגיחים בבת קול, היא לא תפיסה צידית. זו התפיסה שמכוננת
את דפיקת ההלכה שם, בסיפור תנורו של החנאי. ובעצם, התוספות בא ואומר, רגע, אנחנו צריכים ללמוד את הסוגיה הזאת, ולהשוות בינה לבין הסוגיה שם, בתנורו של החנאי. עכשיו, כשנבוא להשוות בין הסוגיות, אנחנו נראה דברים מוזרים. כאן, אנחנו רואים שבגמרא כתבו שאנחנו משגיחים בבת קול. זאת אומרת, רוב הפסיקה ורוב בני האדם כן משגיחים בבת קול. נכון? כי לפני בת קול פסקנו, יכולנו לבחור הלכה כבית שמאי או הלכה כבית הלל, ואחרי בת קול הולכים רק כבית הלל. אבל כשעוברים לבבא מציע, לתנורו של החנאי, אנחנו מגלים שאנחנו לא אמורים להקשיב לבת קול בכלל. אז, וזה לא רק הדעה של רבי יהושע, זאת נראית פסיקת ההלכה, שאין, לא מייחסים חשיבות לבת קול בפסיקת הלכה. פסיקת הלכה לא אמורה להיפסק על ידי נבואה או קולות מן השמיים, פסיקת הלכה אמורה לעבוד במסלול של החוכמה, וזה נושא מאוד רחב שצריך להעריך בו. ותוספות כאן שואל, זה לא מסתדר. אנחנו לא יכולים במקום אחד לומר, אנחנו לא מקשיבים לבת קול, וכאן בשאלה איך להכריע, כבית הלל כבית שמאי, פתאום בת קול היא זאת שאומרת לנו מה לעשות. שואל התוספות, ואם תאמר, מה ישנה, דלא קיימה לן כבת קול דרבי אליעזר דה הזהב, למה פה אנחנו מקשיבים לבת קול ובתנורו של החנאי לא הקשבנו לבת קול? עונה התוספות שתי תשובות. יש לומר, דהתם בתנורו של החנאי לא יצא אלא לכבודו, כדי מוכח אתם. תשובה ראשונה, פחות נעמיק בה עכשיו, היא עוסקת בסיפור, תנורו של החנאי, והיא אומרת, האמת ששם בת קול לא הייתה רצינית. זה היה בת קול שבא לכבודו של רבי אליעזר. היא לא באמת, אמרה את האמת. כפי שאמרתי, דירוץ מאוד מעניין, לא ניכנס אליו עכשיו. דירוץ שני, ועוד. וכמו שלמדנו כמה פעמים, כשיש דירוץ אחד ועוד, אז צריך להשקיע בו ועוד יותר, כי כנראה שיש בו משהו שאין בתירוץ הראשון. ועוד. דהתם, שם, את הנורו של החנאי, הייתה כנגד רבים, והתורה אמרה, אחר רבים להטות. אבל, הכה, עד הרבה, בית הלל הברובה, ולא הוא צריכו בת קול, אלא משום דבית שמי, הוו חריפי פי. אומר התוספות, את הנורו של החנאי רבי אליעזר עמד מול חכמים, לפי כללי הפסיקה שלנו, יחיד מול רבים, הלכה כרבים. רבי אליעזר היה יחיד, חכמים היו רבים. לא תעזור בת קול, לא יעזור בית דין, כמו שאומרים. גם בת קול מן השמיים לא תשנה את הכלל שהולכים לפי רבים. אבל כאן, במחלוקת בין בית הלל ובין בית שמאי, האמת היא שבכלל לא הכרענו בגלל בת קול. בית הלל היו יותר מבית שמאי, וכשספרו אותם, הרוב היה בצד בית הלל, ולכן לפי כללי הפסיקה הרגילים הלכה כבית הלל, כי הם היו הרוב, לא בגלל בת קול. אז אומר התוספות רגע, אז אם ככה, למה היה צריך את הבת קול הזאת? יעל, את לא הבנת לסוגיה נכון, את חשבת שבת קול היא זאת שאמרה לך שהולכים הלכה כבית הלל, מה פתאום? זה בכלל היה הרוב, אז למה היה צריך את הבת קול? אלא משום דבית שמאי הרו חריפי תפי. אומר התוספות, חריפות היא דבר בעייתי. מה החריפות עושה? בית שמאי היו יותר חריפים מבית הלל, ובסוגיה שאנחנו בדיוק למדנו דף י' ג', אנחנו יודעים מה זה חריפות. בית שמאי כנראה הייתה להם דווקא יכולת להראות המון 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 צדדים. הם היו חריפים יותר מבית הלל. ובגלל שמישהו חריף יותר, אנחנו יחסויים לבוא ולטעות ולחשוב שאפילו שיש רבים נגדו, צריך ללכת כמו, כי הוא חריף יותר. ולכן באה בת קול מן השמיים כדי לאפס אותנו ולומר לנו, לא, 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 אל תתבלבלו. אל תפסקו כבית שמיים, כי הם חריפים יותר. הרוב עדיף על החריף. ואלה הם דברי התוס בדף ו', אז בואו נחדד את זה. בת קול אצלנו בסוגיה חזקה את הרבים. היא באה כדי למנוע מאיתנו ללכת שבי אחר החריפות. בעצם, הרבים צריכים חיזוק מול החריפות, כי קשה לנו לקבל את זה, שמה שקובע פסיקת הלכה, זה לא חריפות, אלא הרוב. עכשיו, האמירה הזאת היא אמירה שצריך לחשוב עליה, כיוון שיש פה איזושהי אמירה על הלכה, שהלכה שנפסקת היא לאו דווקא משקפת את האמת הרחבה ביותר והחריפה ביותר. הסיבה שבגללה אנחנו נפסוק הלכה באופן מסוים יכולה להיות סיבה אחרת, שקשורה לזה שהרוב חושבים כך.
וזה נושא פילוסופי רחב, שכאמור אנחנו רק נוגעות בו, והוא עלה כאן בתוך התוספות. שמטרתה של בת הקול הייתה להזכיר לנו את מה שקדוש ברוך הוא אמר לנו, אל תלכו שבי אחר החריפות בפסיקת הלכה, תלמדו, תהיו חריפים. יש את הרמה של הלמדנות, אבל כשמגיעים לפסיקה, צריך להפעיל שיקול אחר, שהוא שיקול הרוב. אז נסכם בעצם את שלושת הנקודות שעלו לנו על היחס בין חריפות לבין האמת לבין הפסיקה. מהי חריפות? ומה הבעיות איתה? למה אי אפשר היה לפסוק הלכה כרבי מאיר, ולמה בעצם החריפות של בית שמאי לא עזרה להם לפסיקת ההלכה? אז רש"י אמר לנו, מה הבעיה בחריפות של רבי מאיר? החריפות של רבי מאיר היא מטשטשת את האמת. מה זאת אומרת מטשטשת את האמת? חריפות הרבה פעמים לא עוזרת לאנשים להבין מה נכון, וקשה להם גם להבין מהרב שלהם אפילו מה הוא חושב. ולכן ככל שהרב יהיה יותר חריף, יהיה יותר קשה לפסוק הלכה כמו. לפי הריטב"א, החריפות היא גילוי האמת הקדומה, כן, הקדומה באיזה מובן, האמת האלוהית, האמת שניתנה מסיני, שהיא רב פני, ובאמת, שבאים לפסוק הלכה, אי אפשר לקחת את כל הפנים האלו, אלא צריך באמת לבחור מסלול אחד, ולכן לא פוסקים הלכה לפי החריפות, כי החריפות היא בכלל לא כלי של פסיקת הלכה, היא כלי של לימוד. וכפי שאמרנו, יש איזושהי מחלוקת בין רש"י לבין תוספות על האופי של האמת, האם האמת עצמה היא רב פנית, או שהאמת עצמה היא אחת. ותוספות בדף ו' אמר לנו שהחריפות יש לה עוד בעיה. החריפות לא רק שהיא מטשטשת את האמת, או מגלה את האמת עצמה, היא עשויה לגרום למישהו לחשוב שמי שחריף, הוא זה שתהיה לו את הבכורה בפסיקת הלכה. וכנגד זה באה בת כל מן השמיים וחוזרת ואומרת את דבריו של הקדוש ברוך הוא, הלכה כדברי הרוב, ולא כדברי החריף. אז אני מסכמת ומברכת אתכם, שהסוגיה הזאת שנגענו בה באמת עכשיו, בקצה, היא דוגמה לסוגיה פילוסופית עמוקה, גם מפורסמת, אבל לפי שהראיתם יש לה עוד הרבה הרבה דלתות כאן, בתוך הסוגיה, והיא ממש הסוכריה הזאת שמספרת לנו שמעבר ללימוד של הבקיאות, יש עוד דלת של הלימוד של העיון, שאפשר לזכות לו בעזרת השם בהמשך. אז שתראו ברכה בלימוד שלכם ותיהנו בשבת קודש, מהסוגיה המאוד מיוחדת הזאת בדף י' ג' בעירובין. Yeah.